אני בעצם ב6 לאוקטובר נמצא במסיבת רווקים של מישהו מהצוות. מסיבת רווקים, מתקרחנים עד הבוקר. בערך בשעה 6 בבוקר אני הולך לישון. זהו, אני חושב שאחרי, אתה יודע, לא באמת שינה כי אתה גמור, אבל בשעה 7, 7 וחצי, שחר אשכנזי מהצוות מעיר אותי. כשאנחנו בעצם ישנים אצל איתי, הבחור שלא חגגנו את המסיבת רווקים. איפה זה גיאוגרפית בארץ? נמצא בחדרה. והוא אומר לי, קוראים לי דור, אבל כל החיים קוראים לי טביב, הוא אומר לי, טביב, יש אזעקות בבאר שבע, אולי תקשר למשפחה שלך, תראה שהכל בסדר. זהו, בעצם מתחיל רגע להתעורר, כאילו כולם מתחילים להתעורר, פותחים חדשות, ומאוד מאוד מהר, אני חושב שזה, אצל כולם זה הנקודה הזאת, שאתה רואה טנדרים בתוך ישראל. כן. לא באמת מבינים או מאמינים, כאילו, לדבר הזה, כאילו אתה אומר, אוקיי, אולי זה פייק, אולי זה לא, כאילו, מה קורה? אבל לאט לאט אתם מתחילים להבין שקורה משהו, כבר מקבלים הודעה בקבוצה של המילואים, להיות מוכנים, נדבר בסביבות השעה אולי 8 בבוקר, 8, 8 וחצי, תוך כדי מתקשר אליי בן דוד שלי, והוא שואל אותי אם אני בבאר שבע, הוא בדרך לבאר שבע, אני אומר לו לא, אומר לי שהוא היה במסיבה, והיה שם טבח, היה מחבלים, הם הצליחו לברוח, ואנחנו בדרך לבאר שבע, אמרתי לו שאני לא בבאר שבע, אני בחדרה, ואני בכלל לא מבין את הסרט, כאילו, איזה מסיבה, על מה אתה מדבר? וזהו, בעצם בשעה 9, 9 וחצי, מקפיצים אותנו כולם להגיע ליחידה. אני מאוד רוצה לחזור לבית, אני בגד ים, אין לי כלום. אני מאוד רוצה לחזור הביתה, יש לי ציוד בבית, כאילו נעליים, מדים, כל הדברים האלה. ואז מתחיל שם קצת ויכוח, מה לעשות. כאילו אני צריך לעבור בדרום כדי להגיע ליחידה שנמצא בבילו. ותוך כדי הנסיעה כי עדיין בלבטים, אני מחליט, אוקיי, אני אסע ליחידה. נסתדר, כל טוב, בוא נתחיל ונסתדר. כאילו, נגיע, נראה מה צריך לעשות. אני זוכר שאני על חדשות. אני נוסע מהר. יש אווירה של סוף העולם, כאילו, בחוץ. כשאני נוסע, אני חושב שעה 10 או 10 וחצי, ואני זוכר את זה, אני זוכר שאני מסתכל על הצג ואני נוסע על 200. עם אורות מעבבים, ואנשים אפילו עוקפים אותי. כאילו, אתה שם לב מי נוסע למילואים, פשוט אורות מעבבים. זהו, מגיע ליחידה, אני זוכר שאני בין הראשונים, אני אומר את זה היום בדיעבד, כי אין חניה ביחידה, אבל אני חונה ממש ברמזור מחוץ. זה חונה על אני רואה אנשים חונים, אוקיי, זה הסרט. אתה שם משמאל לבילו שם בחניה. מה זה? כן. אז פשוט חונה כאילו לפני הרמזור. נראה הכי אבסורדי בעולם, זה החניה שלי, כאילו. כשאני מגיע כבר אני מבין שיש סרט רציני. בלגן שלם בילו זה בסיס ענק. עד שנכנסים וזה, אני כבר יש לי ממש חרדה. אני מרגיש חרדה בגוף. משהו קורה. המפקד שלנו, שהוא סדיר, הוא בלחימה. אנחנו לא מבינים את זה. הוא ממש בלחימה. הוא בסדרות. סדרות, כפר עזה. הוא היה בין הראשונים לקפוץ. וזהו, מתחילים לחתום על ציוד. לא הבנו מה קורה באמת. זוכר מה עבור לך בראש בכל השעות האלה? אני זוכר כשאני הגעתי ליחידה היה לי חרדה מאוד גדולה. גם הרגשתי שאני לא 100% שלי בכלל, כאילו אני לא ישנתי, אני כולי אפילו עדיין שיקור, בכלל לא בלופ, אבל כשמגיע הצוות, זה טיפה רגע מתאזן, כל אחד מגיע עם הדברים שלו, וזה רגע אוקיי, אנחנו ביחד, הכל בסדר, ואני זוכר כאילו, אתה יודע, כולם על הטלגרם, כל מיני סרטונים זוועתיים כאלה, משהו שחקוק לי, שיש סרטון, אומרים, יש סרטון שחוטפים מישהו לתוך עזה, זה הסרטון של נועה ארגמני בעצם. וזהו, מתחילים להתארגן, לוקח מלא זמן, עד שהצבא לא היה ערוך בכלל לכל הסיפור הזה. אנחנו עם רכבים, אז לזווה את הרכבים, הכל. אני חושב שלקראת השעה 6 אחר הצהריים,
עושים לנו כזה, הסגן מפקד יחידה, כאילו, לא היה לנו מפקץ, כאילו, המפקץ שלנו בלחימה, מי שמחליף אותו שהוא מילואימניק בחול, ומגיע מישהו שהוא אומר לנו, אהלן, אני המפקד, ואז מגיע סגן מפקד יחידה, עושה לנו חטא, אומר, חבר'ה, קורה אירוע מאוד גדול, גם בתקשורת עדיין לא מבינים את גודל האירוע, אתם נוסעים למלחמה, כי אתם קצת חשוב שתבינו את זה. ויש סיכוי שחלק מכם לא יחזרו. אתה יודע, כאילו, אנחנו אומרים לו ככה. 7 לאוקטובר, בוא כן, בראש. חסר לנו תחמושת, לא רלוונטי, חסר לנו רימונים, לא רלוונטי. אין לי אפילו, אני מקבל שכפץ, כאילו כזה, אתה יודע, לא קרמי אפילו, כזה, כמו של שריונרים כזה. כן. לא רלוונטי, לא רלוונטי, לא רלוונטי, יאללה, לצאת. אנחנו בעצם יוצאים עם הרכבים שלנו, שזה חלק ממה שאנחנו עושים כאילו, זה הייעוד שלנו. נוסעים, אני נגביסט, גם יש בלגן כאילו בתוך כל הסיפור הזה, חלק נמצאים, חלק לא נמצאים עניינים, ואז אני זוכר שאנחנו מגיעים, אנחנו נוסעים, כבר מתחיל להחשיך. אנחנו מגיעים לבית קמה, גם יש דיבור, כאילו, הודעות למשפחה, זה עניינים, כאילו, גם יש לנו מלא חברים שלנו, יש לי חברים שלי, שהיו במסיבה, שלא מוצאים אותם, כאילו, בוא נגיד, זה ככה, כאילו אם לא הייתה מסיבת רווקים, של חבר מהצוות, אני הייתי צריך להיות בנובה. כן, זה מאוד הסצנה שלי, מאוד המסיבות שלי, אנחנו מגיעים לצומת בית קמה, ואומרו לנו, עוצרים רגע, אומרים לנו, חבר'ה, מפה זה אזור מלחמה, כולם נדרוך כדור, לשלוח למשפחה משהו, וזהו, ויוצאים.